שלום לכולם, היום אני מכינה עוגיות קוקוס פרווה. אני מתחילה עם 250 גרם קוקוס, אני מכניסה אותו לתוך קערה. אני מוסיפה 100 גרם אבקת סוכר, שזה מארז. שקלתי כאן 200 גרם קרם קוקוס, לא נוזל, כן? קרם קוקוס. ואני מוסיפה ביצה אחת. אני מוסיפה כפית מחית וניל אמיתית. ולא תאמינו, אני סיימתי. ואני מתחילה להרבב. הדלקתי את התנור ל-180 מעלות, בינתיים עד שאני מכינה את המסה. זהו, הבצק שלי מוכן, וכעת נעבור לשלב הכנת העוגיות. אני מרטיבה את הידיים ואני שוקלת מהמסה 30 גרם. כל עוגיה תשקול 30 גרם. שוב אני שוקלת 30 גרם, יוצרת עיגולים, המסה רכה, אני יוצרת כדורים עם קודקוד, ככה. שוב שפיץ בקודקוד, כמו שעשיתי עם הכדורים החלביים. שוב, אתם לא חייבים ליצור צורה. אפשר גם כן בהחלט לעשות כדורים, אבל שזה יהיה מעניין. שפיץ בקודקוד. וזהו. אני מאמינה שהבנתם. בינתיים אני אמשיך לעשות את העוגיות שלי, ותכף אני חוזרת. אני סיימתי להכין את כל העוגיות. יצאו לי 16 עוגיות. אני מכניסה את התבנית שלי לתנור, ל-18 דקות אפייה, או עד הזהבה, תלוי בתנור שלכם, 180 מעלות, 18 דקות. עברו 20 דקות בדיוק. העוגיות שלי מוכנות. אני אמתין שהעוגיות יצטננו. ואני חוזרת אליכם לאחר הצינון. העוגיות הצטננו. יש לי אחלה עוגיות קוקוס פרווה. אתם ביקשתם פרווה. זהו, אני מקווה מאוד שנהנתם. ונשמע במתכונים הבאים. אין כמו הבית, ואין כמו התבשילים, הטעמים והריחות שנמצאים בו. בעולם כל כך דינמי ולחוץ, חשוב לקחת פסק זמן. אתר האוכל תבשילים וחלומות יהפוך את הבית שלכם לסביבה אינטימית ומחבקת, מלאה במגוון עשיר ומופלא של ריחות וטעמים בקליק. באתר מתכונים נבחרים קלים להכנה, סרטוני הדרכה ידידותיים וטיפים מדהימים למטבח. רוצים להרגיש בבית? ליצור אווירה ייחודית שהיא רק שלכם? ליצור טעמים בכל הצבעים? אתם מוזמנים לבשל, לאהוב ולשתף מטבח שיכול להיות בקלות גם שלכם. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.